וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. שואל הגאון מווילנה, מה זה וישלח את ידו? ויקח את המאכלת, מה זה וישלח את ידו? אבותיי, כתוב, אומר הגאון מווילנה, וישלח את ידו. אברהם אבינו, אבות הקדושים, הם מרכבה לשכינה. האיברים שלהם לא זזים בשום אופן, גם אם הוא ירצה, לא יכול לזוז נגד רצון הבורא. אם זה משהו של עבירה, יד שלו לא זזה. אין! פרשת שבוע שלנו. וישא יעקב רגליו, וילך ארצה בן הקדם. מה זה, מה זה, וישא יעקב רגליו? שמעתם פעם פסוק הזה? וילך יעקב, ארצה בן הקדם. מה זה וישא יעקב רגליו? המילים האלה מיותרות לחלוטין, לכאורה, לא? בתורה אין אות מיותרת וגם לא נקודה מיותרת. וישא יעקב רגליו? מתח, אם אני הולך, אני נושא את רגליי. אלא אומרים רבותיי, וישא יעקב רגליו. אתה יודע מה זה וישא יעקב רגליו? הוא היה 14 שנה בבית שם ועבר ולמד תורה. עכשיו, אוטומטית הרגליים שלו כל הזמן הם מושכים אותו לבית המדרש, כי הוא היה רגיל להיות ללמוד שם. אז הוא היה צריך לקחת הרגליים בכוח בשביל ללכת ושם... הרגליים שלו מושכות אותו לבית המדרש, הוא היה צריך לקחת בכוח. אז וישא יעקב רגליו! והיה לך ארצה בן הקדם. זה יעקב אבינו, זה דוד המלך. חישבתי דרכיי ואשיב הרגליים לידותיך. גם הוא מרכבה לשכינה. אתם יודעים מה כותב רבנו הארי? אני עוד מעט אחזור על מה שאמרתי. אתם יודעים מה כותב רבנו הארי? יורם אל תצא שלא תפסיד. שמע, אומר רבנו הארי, כמה ילדים היה לרבקה בבטן? כמה? שתיים? שלוש. האריזל כותב שלוש היו בבטן. מי הם השלוש? יעקב, עשיו ודוד המלך. דוד המלך? כן, זה הג'ינג'י השני שהיה בבטן. כך אומר רבנו הארי. אומר, ועל זה תבין מה כתוב, למה יש קל גם שניכם יום אחד. מה זה גם? גם? זה עוד אחד היה בפנים. והתרוצצו הבנים בקרבה, הם הרגו את דוד. דוד מת, אומר, בשביל זה תבין שבחזל כתוב שדוד היה נפל. איפה היה נפל? פה. עכשיו אתה מבין היטב. מי זה ארבעה רגליים במרכבה? איך הגענו עד דוד המלך? כל כך הרבה דורות. אברהם, יצחק, יעקב, דוד! גם הוא היה בפנים. ארבע רגליים. בבקשה ידידי, הוא היה בפנים. דוד המלך זה אח של יעקב אבינו. תבין, איך דוד המלך? חישבתי דרכי ואשיב הרגליי לעדותיך. ריבונו של העולם, כל יום ויום הרגליים שלי רוצות למשוך אותי, אני רוצה ללכת לדבר עם מלך פלוני ולך אלמוני, ואשיב הרגליים היו לוקחות אותי לבית המדרש. צדיקים? לבד, אוטומטית נמשכים למצווה. וואו, עכשיו תבין, אומר הגאון מווילנה, וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. מה זה וישלח את ידו? היד לא הסכימה ללכת. למה היא לא הסכימה ללכת? כי זה לא היה רצון השם לשחוט את יצחק. אז הוא היה צריך להילחם עם עצמו. הוא לא מבין למה? מה קרה לי? כי זה לא... ומיד בא כשהוא אומר לו, אל תשלח אתך אל הנער. זה באמת לא מה שאני רוצה. אבל אתה יעבוד לא זזים אם זה לא רצון השם. אני אגיד לכם יותר מזה. בואו תשמעו עוד דבר, זה מפחיד. רבי יעקב אבו חצירה. רבי יעקב אבו חצירה, תשמעו מה הוא אומר. פרשת שבוע שלנו גם כן. זה דבר שמעתי אותו פעם מהרב. הרב ניסים פרץ עליו השלום. היה מקובל עצום בבני ברק, הוא אמר ככה. היה איזו הילולה, אז הוא הסביר. הוא אמר, מה זה שכתוב אצל יעקב אבינו, שרחל אומרת לו, הבה לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. ויחרף יעקב ברחל. ויאמר, התחת אלוהים אני אשר מנע ממך פרי בטן, תקשיבו טוב, לא תאמינו שיש דבר כזה בעולם. אומר רבי יעקב אבו חצירה, דע לך, האבות שהם המרכבה לשכינה, על אותו קו שדיברנו עכשיו, שהם מרכבה לשכינה, שום דבר אצלם לא נעשה ברצון. הכל זה אלוקות. איפה שהם נמשכת להם האלוקות, לשם הם הולכים. אומר רבי יעקב אבו חצירה, מה הייתה טענה של רחל? מה זה אבא לי בנים? מה רחל, רחל? אתם יודעים מי זה רחל? אתם יודעים מי זאת רחל? אפשר לתפוס מי זו האישה הזאת שהסכימה לוותר על יעקב אבינו ועל השבטים וליפול בחלקו של השר רק שאחותה לא תתבייש? ספרו לי, ספרו לי, תנו לי מישהי שדומה לה במציאות של הגלובוס הזה. יש דברים כאלה. רבותיי, רחל ידע בוודאות, אם אני לא מתחתנת עם יעקב, אני נופלת בחלקו של עשיו. ויש לי את כל... ויעקב הצדיק בעצמו מצווה עליי, קחי סימנים, קחי סימנים, אבא שלך רמי, הביא לי את אחותך. ויש לה את כל ההיתרים לעשות את זה. היא לא מסכימה, אחותי תתבייש. אבל תהיי בחלקו של עשיו, יהיה בחלקו של עשיו, לא יהיה לי שבטים. אני לא אתחשב לכלום, אבל אחותי לא תתבייש. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה זה אתה? רחל בא לי יעקב, במקום לפנות לבורא? אבא לי בנים ואימה היא מתה אנוכי, שואל הרב. רבי יעקב אבו חצירה, זכותו יגן לנו בכל ישראל. מה זה אבא לי בנים? הוא יביא לך בנים. מפתחות אלץ לא, של הבורא יתברך. תשמע מה הוא אומר. אבא לי בנים אומר, הרבי יעקב אבו חצירה, יעקב בכלל לא בא על רחל, או לא היה איתה בכלל.
אז היא אומרת לו, תגיד לי, אתה רציני? איך יהיה לי בנים אם אתה בכלל לא נמצא איתי? הוא לא היה איתה אפילו פעם אחת. כך אומר רבי יעקב חצירה. יש לה טענה צודקת? אבל לי בנים, מה זה? בוא! בוא, תהיה איתי שיהיה זרע! מה הוא עונה לה? התחת אלוקים, אני אשר מנע ממך פרי בטן, הגוף שלי לא לוקח אותי אלייך בכלל. אין! המרכבה לא זזה. אתם שומעים? מפחיד, מפחיד, מפחיד. אנחנו לא מבינים מה זה עבוד בכלל. אתה לא מבין מה זה מרכבה. למה קוראים לה מרכבה? מכיוון שכמו שהסוסים במרכבה לא זזים מילימטר בלי רצון הבעלים, אומרים לו, אויס זה אויס, ימינה ימינה. ראיתם פעם סוס באמצע המרכבה אומר, באמצע שהבעל הבית הולך איתו בעגלה, נראה לי אני קופץ לקניון. איזה קניון, אתה לא הולך לאף מקום, איפה בעל הבית מושך את המשכות אתה הולך. האבות הקדושים לא זזו מילימטר, אם זה לא רצון השם, אין תזוזה, אין תנועה, זה נמצא על פארקינג, לא זז. אתם הבנתם מה שזה?